סתם, גם אם לקוחות קוראים איתך תור בצורה מסודרת ביומן, וככה אני מניח הן לא שוכחות את זה וכולי, או גם אם הן קובעות את זה באופן עצמאי דרך הבייב שלך. אוקיי, אבל מבחינת המעקב של הלידים היום, את מדברת איתם בוואטסאפ, וזה יכול להיות, את יודעת, יכול לחסוך לך פשוט זמן ולהתרכז בלעבוד על העסק, ולאו דווקא בתפעול השוטף שלו. את העסק ולבנות את התשתית שלו, גם מבחינה דיגיטלית, גם אם זה הזמנת תורים, גם אם זה דף נחיתה. לא ראיתי אפילו שיש דף נחיתה או אתר תדמית שלך. יש לך דף נחיתה? לא, אני מדבר בתור אתר שאליו לידים יכולים להשאיר פרטים שהם מעוניינים בקביעת טיפול. זה משהו שהוא רלוונטי לך, את מבינת החשיבות שלו, שמישהו רושם עיצוב גבות ברעננה ואת תקפצי לו? אבל גם מבחינת הודעות בוואטסאפ, שסתם יש שם דוגמה, לקוחה הייתה אצלך, והיא יכולה לקבל הודעת וואטסאפ אישית לוואטסאפ שלה, אחרי חודש או אחרי חודשיים, כמה שעה תגידי, אם היא רוצה לקבוע תור חדש. ולא רלוונטי לך לקבוע את כל היומן פגישות הזה בצורה מסודרת ביומן, כאילו, את יודעת, שגם הלקוח... כן, אני נעשה של הנוער, אבל לא יודע, גם...